עכשיו זה, היינו בשבת בראשית, נדבר קצת על עניין תחילת התורה וסיום התורה. אחד מגדולי החסידות, רבי צדוק הכהן מלובלין, כותב בספר שלו, פרי צדיק, הוא כותב, יסוד מאוד גדול, הוא כותב את זה בשם רבנו ארי הקדוש. הוא אומר שתחילת תורה, כל חומש, תחילת החומש וסוף החומש, זה יש בזה רמז, דרש וסוד, שכל ענייני החומש כלולים בזה, בפסוק הראשון ובפסוק האחרון. וזה בכל חומש. ואומר רבי צדוק, וכל שכן בתחילת התורה וסוף התורה. לכן תלמידי הבעל שם טוב היו נוהגים לדרוש את סוף התורה ותחילתה. כי זה כתוב, נעוץ בסופו תחילתו. בסוף התורה נעוץ תחילתה. ובעזרת השם אנחנו נדבר קצת על כמה נקודות שקשורות לעניין הזה. הנה התורה מסיימת, התורה שאנחנו יודעים, הרי המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה עשה הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם? הסתכל בתורה וברא את העולם. עכשיו, מה הכוונה הסתכל בתורה וברא את העולם? התורה זה התוכנית של כל הבריאה. כל ענייני הבריאה, ברוחניות ובגשמיות, מהדבר הגדול ביותר, הדבר הקטן ביותר, הכל נמצא בתוך התורה. התורה זה תוכנית העולם, כמו מהנדס שרוצה לבנות בית, מסרטט סרטוט של הבית, ובונה את כל הבית על פי הסרטוט, כך הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות. כל העולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, וכל הנבראים, וכל אחד מאיתנו, וכל המאורעות, הכל נמצא בתוך התורה. והנה התורה, שהיא תוכנית כל העולם, אנחנו נראה במה היא מסיימת. מה הפסוק האחרון שמסיים את התורה, ולכאורה זה דבר שצריך התבוננות. התורה משבחת את משה רבנו. בפסוק האחרון, התורה משבחת את משה רבנו. אבל בואו נסתכל ונדייק מה סוף כל השבחים של משה רבנו. ולכל היד החזקה, ולכל המורה הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. רש"י אומר, מה זה היד החזקה? קיבל את התורה, זה היד החזקה של משה. מורה גדול, כל הניסים והגבורות שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל בזכות משה רבנו במדבר. ולעיני כל ישראל, מה זה לעיני כל ישראל? מה המשמעות של השלוש מילים האחרונות שהתורה נחתמת בהם? מה זה לעיני כל ישראל? אומר רש"י, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ישר כוחך ששיברת את הלוחות. שימו לב, זה דבר מאוד מאוד לא פשוט. התורה מסתיימת בשבירת הלוחות. לכאורה, כמה ניסים ונפלאות, סיפורי אהבות, סיפור יציאת מצרים, מתן תורה, כל ה-40 שנה במדבר, הכל מסופר בתורה. אבל במה מסתיימת התורה? לעיני כל ישראל, אומר רש"י, הסכימה דעת הקדוש ברוך הוא לדעתו של משה רבנו, אשר שברת את הלוחות, ישר כוחך ששיברת. הקדוש ברוך הוא אומר לו, ישר כוח. ישר כוח, משה רבנו שברת את הלוחות. לכאורה, נתבונן קצת בדבר הזה. לכאורה זה דבר לא פשוט. התורה מסיימת, התורה שהיא כוללת את הכל, כוללת את כל העולמות, כוללת את כל הבחינות. במה היא מסיימת? היא מסיימת בשבירה. לכאורה היינו שואלים שאלה, למה התורה לא מסיימת בדבר טוב? צריך לסיים כל דבר בדבר טוב. התורה מסיימת בדבר של שבירה. יתר על כן, בוא נתבונן קצת בעומק הדבר, מה זה שבירת הלוחות? משה רבנו שבר את הלוחות. מה הוא עשה? הוא כעס על עם ישראל? הלוחות היו לו כבדים? למה משה רבנו שבר את הלוחות? משה רבנו ירד מהר סיני. מתי זה היה שהוא ירד מהר סיני? אז בוא נסתכל רק, נזכר בתאריכים. השנה הראשונה שעם ישראל יצא ממצרים, יצאו כידוע, ט' ו' בניסן, ליל הסדר. ב-49 יומים אחרי זה, בו' בסיוון, עם ישראל קיבל את התורה. בז' בסיוון, משה רבנו עלה ל-40 יום לקבל את התורה. בי' ז' בתמוז, זה מסתיימים ה-40 יום הראשונים שמשה רבנו היה להר סיני, ואז בבוקר, משה רבנו שמח. אני עכשיו יורד עם התורה לעם ישראל. וצריך לדעת דבר מאוד חשוב. חז"ל אומרים, התורה, תודה רבה. התורה שיש לנו היום זה לא התורה שמשה רבנו קיבל בלוחות הראשונים. מה זה התורה שמשה רבנו קיבל בלוחות הראשונים?
התורה של משה רבנו קיבל בלוחות הראשונים, זה התורה שתתגלה בימות המשיח. זה נקרא תורה עתיקה סתימה. מדוע אין לנו את התורה הזאת היום? בגלל שמשה רבנו ירד מהר סיני וראה את העגל, וראה את חטא העגל, שבר את הלוחות. שהוא שבר את הלוחות, מה הוא עשה? כל האותיות שהיו על הלוחות פרחו באוויר וחזרו לשמיים. כל התורה, כל 40 יום, כל התורה שקיבל משה רבנו ב-40 יום הראשונים, היא פרחה לשמיים, היא חזרה לשמיים. מדוע משה רבנו עשה את הדבר הזה? אומרים חז"ל, משה רבנו ידע שאם הוא ייתן את התורה לעם ישראל, כשאחרי שהם עשו את חטא העגל, עבודה בהר סיני, אחרי 40 יום, אחרי שעם ישראל שמע, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, עשו את העגל, הוא ידע שחס ושלום, על פי התורה הזאת, התורה הגבוהה, הדין על עם ישראל יהיה דין כל כך קשה, שחס ושלום עם ישראל לא יעמוד בדין הזה. לכן משה רבנו אמר, אני לא אתן להם את התורה, אני לא אתן להם את התורה, הם לא מתחייבים. כי הם עדיין לא קיבלו את התורה הזאת, עדיין הם לא חייבים בדין של התורה, של התורה שעכשיו הורדתי. לכן משה רבנו שבר את הלוחות כדי לבטל את המתן תורה הזאת לעם ישראל. אומר הזוהר הקדוש בפרשת כי תצא. הזוהר אומר את זה בפרשת כי תצא, שם הזוהר דורש פסוק מפרשה אחרת, פרשת משפטים. הפסוק כתוב בפרשת משפטים בספר שמות, אבל הזוהר דורש את זה בפרשת כי תצא בספר דברים. אומר הזוהר הקדוש הפסוק הוא, וכי יכרע איש בור ולא חיסהו, ונפל שם שור או חמור, כסף ישיב לבעליו, והמת יהיה לו. שואל הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש זה סוד, זה סודות. שואל הזוהר הקדוש, מי זה האיש שקרא בור? אומר הזוהר, אין איש אלא משה שנאמר, והאיש משה. משה קרא את הבור. בסוד של הפסוק הזה, משה קרא את הבור. שואל הזוהר, איזה בור קרא משה? אומר הזוהר הקדוש, בשעה שמשה רבנו שבר את הלוחות, שימו לב, זה דבר נורא מאוד מה שהזוהר אומר, שמשה רבנו שבר את הלוחות, הוא קבע וחקק ויסד את כל השבירות של כל נשמות ישראל יעברו עד הגאולה. אין נשמה היום שעוברת ירידה, שבירה, צמצום, קושי, שלא נקבע בזמן שבירת הלוחות. ומי זה שור וחמור? שואל הזוהר הקדוש, מי זה השור וחמור? אומר שור, בחור שורו הדור לו, יוסף, הכוונה למשיח בן יוסף. חמור, חמור, והוא אני רוכב על חמור, משיח בן דוד. אומר הזוהר הקדוש, גם משיח בן יוסף וגם משיח בן דוד, גם הם יפלו בבור שקרה משה רבנו. ולכן, אומר הזוהר, מכיוון שמשה בשבירת הלוחות, הוא קבע את כל הבורות, והוא גרם לכל הירידות של כל נשמות ישראל, שיהיה עד הגאולה, אומר הזוהר הקדוש, לכן משה אחראי על כל הירידות. אתה גרמת לעם ישראל לרדת, אתה תתקן את זה. ולכן כסף ישיב לבעליו. אומר הזוהר, יסוד מאוד גדול. מה זה כסף ישיב לבעליו? אולי נתחיל והמת יהיה לו, למרות שזה בסוף. והמת יהיה לו, אומר הזוהר הקדוש, שהרי מרחפת סכנת מיתה על משיח בן יוסף, כידוע. לכן רבנו הארי תיקן בברכת בוני ירושלים לבקש על משיח בן יוסף שלא ימות. אז המת יהיה לו זה משיח בן יוסף, שאם הוא יהרג, אתה אחראי לתיקונו הנצחי. כך אומר הזוהר הקדוש. וכסף ישיב לבעליו, אומר הזוהר הקדוש, יסוד מאוד גדול. הרי אתה גרמת לכל נשמות ישראל לרדת לבורות. מה זה בורות? בורות זה ירידות רוחניות שעם ישראל חייב לרדת בגלל שבירת הלוחות. מה זה ירידה רוחנית? ירידה רוחנית זה שאדם נופל לתאוות העולם הזה, לרצונות העולם הזה. שאדם חי בהסתרה גדולה, הוא חי בתוך כל ההסתרות של העולם הזה, אז האדם עכשיו נמצא, זה הסכנה הגדולה. בספר ליקוטי הלכות של רבי נתן, שהיה גדול תלמידי רבי נחמן מברסלב כידוע, אומר רבי נתן, מה הסכנה הגדולה ביותר שאדם יהודי נמצא בתוך ירידה? אז הוא אומר שם יסוד מאוד גדול, שאדם נמצא בתוך ירידה רוחנית, הסכנה שאדם יאבד את הרצונות לחזור אל הקדוש ברוך הוא. כי כל עוד יש ליהודי רצונות לחזור לקדוש ברוך הוא, אפילו אם חס ושלום יפול ל-50 שערי טומאה, ליהודי יש כוח לעלות מכל המקומות. אבל בתנאי אחד, שיהודי לא יאבד את הרצונות. לכן, היצר הרע, מה היצר הרע רוצה לעשות? מה העבודה של היצר הרע איתנו? היצר הרע נותן לאדם הרבה רצונות של העולם הזה. אנחנו לא צריכים הרבה לפרט בזה. בדור שלנו, כל אחד יודע הרבה תורות על הרצונות של היצר הרע. ממון, והטבה הידועה, וכבוד, וגאווה, וכן הלאה. כל זה רצונות של העולם הזה. כשאדם נמצא בירידה,
אז אדם בסכנה שהוא יאבד את הרצונות לחזור אל הקדוש ברוך הוא. אומר הזוהר הקדוש, כסף ישיב לבעליו, כיסופים, כיסופים ורצונות ימשיך משה רבנו לכל הנשמות שנפלו לתוך הבור. ועל כן אתה אחראי לכל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. כך מפרש הזוהר הקדוש בפרשת כי תצא את העניין של שבירת הלוחות. אנחנו כמובן צריכים לדעת שמה שמשה רבנו שבר את הלוחות והוא אחראי על זה, זה לא חס ושלום, חס וחלילה טעות אצל משה. נהפוך הוא. משה הציל את עם ישראל בשבירת הלוחות ובזה שהוא קבע את כל הירידות שיהיה עד ביאת משיח צדקנו, משה רבנו למעשה הציל את עם ישראל. אבל אומר הזוהר הקדוש, אתה בחרת, קבעת, אתה צדקת, כיוונת לדעתו של הקדוש ברוך הוא. לכן רש"י האחרון של החומש אומר לנו ישר, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, ישר כוח ששברת את הלוחות, הצלת את עם ישראל, בשבילי עכשיו הצלת את עם ישראל בשבירת הלוחות. אבל הצלת את עם ישראל, אבל כבר קבעת להם גם ירידות, שההצלה תהיה דרך ירידות, אז לכן אתה אחראי לעם ישראל. לכן אומר משה רבנו לעם ישראל, והתעבר בי השם למענכם. מה זה והתעבר בי השם למענכם? אני אצטרך לבוא בכל דור ודור, בסוד העיבור. אני אעיר לצדיקים שבכל דור ודור, סודות התורה והשגות בתורה, כדי שהם יצילו את כל נשמות ישראל שבכל דור ודור. אז זה סיום התורה. סיום התורה זה כל העניין של השבירה. משה רבנו קבע שבירה, קבע את הירידה הרוחנית הזאת. אבל אנחנו הסברנו עכשיו קצת יותר לעומק, מה זה העניין של שבירת הלוחות. אבל עדיין אנחנו רואים שהתורה נחתמת. חתימת התורה זה שבירת הלוחות. התורה נחתמת בשבירה. נחזור למה שרבי צדוק אומר. רבי צדוק כותב שכל סוף תורה ותחילת תורה זה הכל עניין אחד. אנחנו צריכים לדרוש סופה של תורה עם תחילתה של תורה. מהי תחילתה של התורה? זה אנחנו יודעים, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה זה בראשית? המילה בראשית, מה זה המילה בראשית? הרי אנחנו יודעים, חז"ל אומרים, זה המאמר הראשון. כי מה שכולנו יודעים, בעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, אבל אנחנו לא היינו סופרים, אבל חז"ל ספרו. אמרו, כתוב 9 פעמים ויומר. לא כתוב 10 פעמים ויומר. אז למה אתה אומר בעשרה מאמרות? אומרים, בראשית זה גם נקרא מאמר, אבל איזה מאמר זה? מאמר סתום. מה הכוונה שחז"ל אומרים בראשית מאמר סתום? צריך לדעת שזה אחד הסודות הכי גדולים של התורה. רבי שמעון בר יוחאי דרש 70 תיקונים, 70 פירושים על המילה בראשית. תיקוני הזוהר, זה 70 פירושים על המילה בראשית. הגאון מווילנה אמר, אם לא היה לי מצווה ללמוד את כל התורה כולה, הייתי כל ימי חיי, כשהוא השיג את הסודות של התורה, אמר כל ימי חיי הייתי לומד רק את המילה בראשית. במילה בראשית הכל כלול. מדוע? כי בראשית זה מאמר סתום. עכשיו נבין קצת מה הכוונה בראשית מאמר סתום. מסביר רבנו הארי הקדוש, יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשתי דרכים. אלמא דאיתקסיא ואלמא דאיתגליא. לכל אדם ואדם יש את ההשגות, את ההבנות, את הדעת שהוא מבין. מה שאדם מבין זה נקרא אלמא דאיתגליא. זה נקרא התורה הנגלית. אבל תמיד צריך לדעת, יש תמיד עוד ועוד לדעת, תמיד לכל אדם, אפילו למשה רבנו, אפילו לרבי שמעון בר יוחאי, כל הצדיקים שהיו מימות עולם, תמיד כל מה שהם השיגו מהתורה, אפילו משה רבנו בהר סיני, שמעתי את אחד הצדיקים לפי כמה שנים שהוא אמר, שאפילו מה שמשה רבנו השיג בהר סיני, זה עדיין רק נקרא השגה בבחינת אחוריים. את הפנים משה רבנו עוד לא התחיל אפילו להשיג. מדוע? כי זה עדיין לא ניתן להשגה, זה רק יהיה מהאלף השביעית והלאה. כמה זמן יש לנו שנוכל להבין את התורה? כמה זמן נצטרך להבין עד שנבין את כל התורה? אז אתם יודעים כמה זמן? כמה? אבל אני אגלה לכם סוד. נצח נצחים. בלי סוף. התורה היא בלי סוף. אז התורה זה נקרא שיש אלמא דאיתקסיא, יש מעיין. יש מעיין, יוצאים מהמעיין הזה מים. המעיין הזה נותן מים, בלי סוף הוא נותן מים. אין סוף למעיין הזה. בראשית מאמר סתום מרמז על האלמא דאיתקסיא. אכן הוא נקרא סתום. הוא נקרא סתום כי זה עדיין חתום וסתום, וכל הצדיקים, כל יהודי, כל נשמות ישראל, כל השאיפה שלנו, כל העונג הנצחי. אחד מהגדולי המקובלים כותב שכל השכר והעונג הנצחי זה לפתוח את המעיין הזה.
לפתוח את הבראשית מאמר סתום, שייתן את מימיו, ואין שמחה לנשמה היהודית, כמו התגלות סודות התורה, פנימיות התורה, שכל זה כלול בבראשית מאמר סתום. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, דבר נפלא ועצום מאוד. אומר, אם אנחנו נלמד עמוק עמוק בספרים, ונתבונן עמוק בספרים, אז אנחנו נראה שבעצם, לכל יהודי יש בחירה בעולם הזה. לנו יש בחירה בעולם הזה. אבל צריך לדעת, שיש לנו, אמנם יש לנו בחירה, ודאי יש לנו בחירה. כי התורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת המוות, את הטוב והרע, ובחרת בחיים. אבל באמת, מה שקורה לנו, כל המאורעות שקורה לנו, איפה שאדם נולד, איך שאדם גדל, כל העליות שלו, כל השבירות שלו, כל ההצלחות שלו, כל הכישלונות שלו, אתם יודעים מתי זה נקבע? עוד לפני, ויהיה ערב ויהיה בוקר יום אחד. עוד לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כבר נקבע כל מה שצריך לעבור על כל יהודי ויהודי, על כל נשמה ויהודית. זה אומרים תלמידי רבנו הארי הקדוש. ואז גם השבירות שלנו נקבעות. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, סוד מאוד מאוד גדול, יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אלמא דאיתקסי, אלמא דאיתגליה. כל אדם יש לו ידיעות, אבל אנחנו כולנו צריכים תמיד לדעת עוד, לגלות עוד, להבין עוד בתורה, באמונה, בקשר והתחברות עם הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו זוכים להגיע לאלמא דאיתקסי? איך אנחנו זוכים לפתוח את המעיין של הבראשית מאמר סתום שהתגלה לנו? אומר רבי צדוק, הרבה דרכים יש, הרבה דרכים יש. אבל יש דרך אחת שהיא עיקר הדרכים. ומה היא? לעיני כל ישראל. ישר כוחך ששברת את הלוחות. למה? בסוד השבירה מתגלים לאדם סודות התורה. וזה פלא גדול. זה חידוש. דווקא שאדם עובר שבירות וצמצומים וירידות וקשיים, שעובר על אדם כל מה שעובר עליו, אומר רבי צדוק, אם אדם זוכה להחזיק מעמד, מה זה נקרא להחזיק מעמד? להחזיק מעמד זה העיקר, אומר רבי צדוק, וגם כתוב את זה בליקוטי הלכות, העיקר זה שאתה תזכה להחזיק באמונה בכל מה שעובר עליך. עובר, לפעמים אנחנו בעלייה, לפעמים אנחנו בירידה, לפעמים אנחנו בגדלות מוחין, לפעמים אנחנו בקטנות מוחין. ואנחנו רואים, והוא אנחנו מחפר אבון, מה שלפעמים עובר עלינו בתוכנו, האדם לפעמים נכנס לכעסים והקפדות, שמזל שאין כלי נשק בסביבה שלו באותו רגע. אם הוא יכול להרוג בן אדם מרוב כעס ועצבי. עובר עלינו אין סוף צמצומים וקשיים. אומר רבי צדוק וגם רבי נתן, אומרים, אם אדם מחזיק מעמד בכל השבירות, ולהחזיק מעמד זה נקרא להישאר עם נקודת האמונה. להישאר עם הקדוש ברוך הוא. לא לעזוב את דרך האמונה. לא לעזוב את דרך התורה. לפעמים יותר, לפעמים פחות. אבל את האמונה אני לא עוזב. לפעמים האדם מגיע למצב שהם שמים לו אזיקים על הידיים ועל הרגליים, וכל מה שהוא יכול, איך אמר לי, הגיע לאיזה יהודי צדיק, אומר לי, תגיד, איזה סוכות היה לי? אמרתי לו, איזה סוכות היה לך? הוא אומר, 10 דקות לפני השקיעה עשיתי נטילת לולב. אמרתי לו, אשריך, זכית ליטול לולב. אתה יודע כמה יהודים לא זכו ליטול לולב השנה הזאת. מה אתה עצוב? תהיה בשמחה. זכית לקיים את המצווה. יש מצבים כאלה. לפעמים אנחנו קמים בנץ, ברוך השם, בעלות השחר, מרגישים, ברוך השם, עובדי השם הכי גדולים בדור. אבל אחרי כמה ימים, הקדוש ברוך הוא מראה לנו שאנחנו לא עובדי השם הכי גדולים בדור. לפעמים אנחנו, ברוך השם, אומרים, השתבח שמו, היום זכיתי להתפלל ב-11:30 שחרית, זה לא פשוט. זה זכות, לפני חצות הנחתי תפילין. לפעמים אדם מתחזה גם בזה. אז אומר רבי צדוק, אומרים רבי צדוק ורבי נתן, וזה סוד לעיני כל ישראל בראשית. כל פעם שכדי שאדם יזכה להגיע לבראשית מאמר סתום, לפתוח עוד ועוד הבנות והשגות ואמונה, חייב לעבור דרך השבירה. וזה נקרא סוף תורה ותחילת התורה. לכן, האותיות של התורה הן מרמזות על ההשגה. איך התורה מסתיימת? התורה מסתיימת בשבירה, לעיני כל ישראל. אתם ראיתם פעם את סוף התורה? מה יש אחרי? אחרי הפסוק האחרון, מה יש? אנחנו אומרים חזק חזק, אבל מה כתוב בספר התורה? מה? כתוב חלק. אין כלום. הקלף חלק. לא כתוב שום דבר. מה זה הקלף החלק? הקלף החלק זה סוד הסתלקות כל המוחין. אין לאדם מוחין, אין לאדם חשק, אין לאדם רצונות. עכשיו האדם לא יודע מה לעשות במצבים האלה. לפעמים הוא רוצה למרוד, לפעמים הוא רוצה לכעוס, לפעמים הוא רוצה לרוץ עכשיו לאיזה מועדון. כל מיני שיגונות עוברים. עכשיו הדף חלק. הדף חלק, אז האדם לא יודע מה לעשות. אומר רבי נתן, חכה רק רגע. חכה. אתה עוד מעט עובר את הדף החלק. אחרי הדף החלק, מה מגיע? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ.
עוד מעט הקדוש ברוך הוא הולך לברוא לך בריאה חדשה. אתה תברא עכשיו, הקדוש ברוך הוא בורא לך בריאה חדשה. רק מה? תחזיק מעמד בדף החלק. הדף החלק זה בלי אותיות. אותיות זה השגות, זה הרגשות, זה קשר עם התורה, עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה. אין אותיות. יש קלף חלק, אין אותיות. למה? כי נשברת, שברו לך את הלוחות. אתה עברת איזה בור, עברת איזה ירידה, עברת איזה צמצום. רק צריך לדעת, זה אחד הדברים הכי הכי גדולים שגילה לנו רבי נחמן מברסלב. רבי נחמן מברסלב ידע שהדור האחרון, הדורות הם כפי סדר הפרשיות. כתוב בספרי המקובלים שהדורות הראשונים היו בחומש בראשית. אחר כך היה חומש שמות, אחר כך ביקרא, במדבר, אחר כך בספר דברים. אתם יודעים איפה אנחנו נמצאים בחומש? בסוף בסוף. זה נקרא סוף הדורות. אנחנו נמצאים בסוף הדורות. לכן אנחנו נמצאים במילים לעיני כל ישראל ובדף החלק. בדור הזה אתה רואה בן אדם כל כך הרבה שבירות, צמצומים עוברים עליו. ואנחנו לא מבינים למה, על מה ולמה. אנחנו עוברים את כל זה כי אנחנו נמצאים בסוף התורה. ומה אנחנו מחכים? וזה הנקודה שרבי נחמן מברסלב אמר, והעיקר זה לא להתפחד כלל ואין שום יוש בעולם כלל. וכל זה למה הוא אמר לנו את זה? כי רבי נחמן מברסלב, כמו תלמידי הבעל שם טוב, וכל הצדיקים שהיו באותה תקופה, התקופה של בעל שם טוב ורבי נחמן מברסלב, זו הייתה תקופה של גילוי מאוד גדול. אומרים המקובלים, זה היה גילוי של אורו של משיח בעולם. הבעל שם טוב היה בחינת משיח בן דוד, הגאון מבין היה בחינת משיח בן יוסף, התגלו גילויים גדולים מאוד בעולם. ורבי נחמן ראה ברוח הקודש, הוא ראה ברוח הקודש מה הולך לעבור על הדורות האחרונים. לכן הוא כתב וגילה לנו דברי תורה, ששייכים לדורות שלנו. ולכן הוא כל כך דיבר על העניין לא להישבר מכל מה שעובר עלינו. כי מה שעובר עלינו, מה שעובר עלינו עכשיו בדורות האלה, כי אנחנו נמצאים הרבה בפסוק הזה. כל היד החזקה, המורה הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. אז אנחנו צריכים לדעת, זה הנהגה. זה הנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. אבל מי שיזכה ללכת בהתחזקות, לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא בשום פנים ואופן. מה שלא יהיה. להגיד לקדוש, מה זה לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא? מה זה נקרא לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא? להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, יעבור עליי מה שלא יעבור עליי, אני יודע שהאמת והטוב היחידי שיש, זה רק להיות איתך. אתה תרחיק אותי, עכשיו משה שובר אותי, נגזר עליי לעבור עכשיו את השבירות של שבירת הלוחות, זה בסדר, זה העניין שלך ושל משה, זה לא העניין שלי, אז אני אעבור את השבירות. אתה רוצה שאני אעבור את השבירות? אני אעבור את השבירות. הרי הזוהר הקדוש אומר שגם משיח בן יוסף ומשיח בן דוד עוברים את השבירות. אז מה אני אגיד? מה אני אתלונן? מה יתלונן האדם וחי? אז אני יכול עוד להגיד לך שאני רוצה אותך. אני עדיין יכול לדבר איתך. אז אני מדבר איתך. וזה אומר רבי נחמן, דבר מאוד גדול. אומר רבי נחמן מברסלב, מכיוון שאנחנו נמצאים במקום הזה, זה הסוד של העקבת את המשיחה, סוף הרגלין, לפני הגאולה. לכן אנחנו עוברים הרבה מאוד את, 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 את המקום הזה, את הבחינה הזאת. משה רבנו השיג את זה. מתי משה רבנו השיג את זה? עכשיו בוא נתבונן ונראה דבר פילי. משה רבנו 40 יום, 40 לילה היה על הר סיני, בזין בסיוון אמרנו עלה, ביוד זין בתמוז הוא ירד. בבוקר של יוד זין בתמוז, משה רבנו שמח. הוא שמח, הוא מקבל את הלוחות, והוא הולך להוריד את התורה לעם ישראל. ומשה רבנו ידע, שאם הוא ייתן את, כשהוא ייתן את הלוחות לעם ישראל, זה הלוחות הראשונים, השבורים, אז אם הוא היה נותן את הלוחות, אומרים חז"ל, הכל העולם הגיע לתיקונו, סוף תיקון כל העולם. למעשה, י' ז' בתמוז היה צריך להיות יום ביאת משיח צדקנו, יום הגאולה. משה רבנו בעצמו היה באותו יום, אילולא היה חטא העגל, משה רבנו היה יורד ונותן לעם ישראל את הלוחות, באותה שהיה מתעטרת בו נשמת משיח בן דוד, והוא היה מביא את כל העולם לגאולה ולתיקון. י' ז' בתמוז שאנחנו צמים, זה היה צריך להיות יום הגאולה ותיקון העולם. משה רבנו בבוקר גמר ללמוד 40 יום, 40 לילה, תורה עתיקה סתימה, תורה של משיח צדקנו. הוא בא לרדת בשמחה, הוא זכה עכשיו להביא את התיקון לעולם. עכשיו הוא בא בשמחה, תופס את הלוחות בשמחה, הוא בא לרדת. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? לך רד כי שיחת עמך. לך, אתה מנודה. בשמיים נידו את משה רבנו. כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה ועם ישראל זה אחד, אתם ערבים זה לזה. ועד רבה, ויש לך אחריות גם לחטא העגל.
כי אתה הוצאת את הערב רב בניגוד לרצוני. אמרתי לך לא להוציא אותם, אבל התעקשת להוציא אותם. לך רד כי שיחת עמך. אתה מנודה, עם ישראל עשה עבודה זרה. חזל אומרים, עד כמה חמור, זנתה קלה בחופתה. הר סיני זה החופה של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל וכולם שמעו, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אסוך את העגל. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עבודה זרה בהר סיני, לך רד כי שיחת עמך. אומרים חזל, רש"י מביא את זה. אומרים חזל, משה רבנו ירד מהר סיני, ומשה רבנו לא התכוון להתפלל על עם ישראל. לא הייתה לו כוונה להתפלל על עם ישראל. מדוע משה רבנו לא התכוון להתפלל על עם ישראל? מה הסיבה? מה הסיבה שהוא לא התכוון? אומרים חזל, משה רבנו אמר, אין טעם להתפלל על עם ישראל. עם ישראל, ששמע, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, עשו עבודה זרה בהר סיני, אין תקנה לזה. אני לא יודע מה לעשות, אבל אין תקנה לעם ישראל. עשו עבודה זרה. ואז משה רבנו ירד מהר סיני ולא הייתה לו כוונה להתפלל על עם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא רומז לצדיק, זה נקרא רמזים. אז הקדוש ברוך הוא מדבר עם הצדיקים ברמזים. מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו? משה רבנו, תנח לי, ערף ממני ואשמידם. תניח לי, תעזוב אותי ואני משמיד אותם. רש"י אומר שמשה רבנו אמר, מה הוא אמר לי הקדוש ברוך הוא? שאני אעזוב אותו ואז הוא יוכל להשמיד את עם ישראל? זאת אומרת, שאם אני לא אעזוב אותו, הוא לא יכול להשמיד את עם ישראל. מפה למד משה רבנו, שהכל תלוי בו. משה רבנו בהתחלה לא השיג את ההשגה הזאת. הוא לא ידע שהכל תלוי בו. לכן חזל אומרים, הוא ירד והתייאש. אבל כשהוא שמע את הדיבור הזה, ערף ממני ואשמידם, מזה למד משה רבנו, הכל תלוי בי. מה מיד עשה משה רבנו? אם תישא חטאתם, ואם אין, מכנינה מספרך. אם הכל תלוי בי, לא, אל תכתוב אותי בספר התורה. והתנפה לפני השם 40 יום ו-40 לילה. לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי. משה רבנו 40 יום ו-40 לילה, לא עזב את הקדוש ברוך הוא. כי משה רבנו זה הצדיק שמרחם על נשמות ישראל. מה שהוא לא רצה להתפלל על עם ישראל, לא התכוון להתפלל על עם ישראל, זה לא כי הוא לא רצה להתפלל על עם ישראל, אלא משה רבנו הבין, אין טעם. עשו עגל, עשו עבודה זרה בהר סיני, אין טעם להתפלל עליהם. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא מבין, אז אני אלמד אותך תורה חדשה. ערף ממני ואשמידם. מיד למד משה רבנו, מה הוא למד? שהוא שמע את הדיבור הזה. מה למד משה רבנו? אז בוא נגלה לכם סוד, מה הוא למד משה רבנו? במקום הזה, 40 יום ו-40 לילה משה רבנו, מה הוא למד? איזה תורה הוא למד? בלוחות הראשונים אומרים חזל, תורה עתיקה סתימה. תורה שעתידה להתגלות בימות המשיח. זה כל סודות התורה, זה נקרא תורה של עולם האצילות. בתורה של עולם האצילות, תשימו לב, דבר נורא. לא כתוב משהו שכתוב בלקוטי מוהר"ן. משה, אין שום יוש בעולם כלל. את זה אתה לא יודע, שאין שום יוש בעולם כלל. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, עכשיו שאתה יורד, ואתה כבר התייאשת, עכשיו אני מגלה לך את הסוד. הכל תלוי בך. אני מגלה לך, הכל תלוי בצדיק. שהצדיק לא התייאש מלהתפלל על עם ישראל, אז את כל ההמתקות ואת הכל אפשר להפוך את הכל לטובה. משה רבנו, זה פלא. אתה קיבלת את התורה של המשיח. בתורה של המשיח לא כתוב אין שום יוש בעולם כלל. אבל לכאורה זה קשה. בתורה של המשיח לא כתוב אין שום יוש בעולם כלל. קודם כל אנחנו רואים מתוך המעשה, אנחנו רואים שזה ככה. משה רבנו לא ידע שאפשר אפילו על כזה אבון, ועל כזה חטא, גם כן אפשר לתקן את זה. אבל משה רבנו לא ידע את זה. עכשיו הקדוש ברוך הוא גילה לו את זה. אבל לכאורה אנחנו נקשה קושייה. באמת בתורה של המשיח לא ידוע הדבר הזה? אומר רבי נתן בלקוטי הלכות, תירוץ עמוק ונפלא מאוד על השאלה הזאת. אומר, בתורה של המשיח זה תלוי אם זה כתוב או לא כתוב. כשעם ישראל לא חוטא, שימו לב, כשעם ישראל לא חוטא, אפשר לקבל את כל התורה של המשיח. אבל את לקוטי מוהר"ן אי אפשר לקבל. יש תורות שלא מתגלות לעם ישראל רק כשעם ישראל חוטא. כשעם ישראל חוטא, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם נפלתם, נשברתם, אם הצדיק ואתם לא תתייאשו, אני אגלה לכם תורות יותר גבוהות. תורות יותר גבוהות מהתורה של 40 יום בהר סיני. כי זה סוד מאוד גדול. יש פה נקודה מאוד עמוקה. הכהן הגדול ביום הכיפורים היה נכנס לקודש הקודשים. עכשיו גמרנו את הימים האלה, את הימים הנפלאים, שלושת השבועות. אז בין היתר היינו ביום הכיפורים, אז בתפילה קראנו על הסדר העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים. חז"ל אומרים לנו, מגלים לנו,
אף יום בשנה, אף יום בשנה, לאף אדם אסור להיכנס למקום הזה שנקרא קודש הקודשים. מתי מותר להיכנס לקודש הקודשים? רק לכהן הגדול ורק ביום הכיפורים. הוא היה עושה שם שתי עבודות, הכהן הגדול. מזה דמים, היה עושה הזעת דמים עם האצבע, אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, וקטורת. היה מכניס דמים של קורבנות לקודש הקודשים. איזה קורבנות הכהן הגדול מכניס לעשות הזעת דמים בקודש הקודשים? אומרת לנו התורה, מגלה לנו, ביום הכיפורים הכהן הגדול היה מקריב 15 קורבנות של חטאת ושל עולה. עולה, מה זה עולה? עולה כליל השם. עולה זה מרמז על הצדיקים, שהם כליל עולים לשם, הם כל הזמן עולים, הם כל הזמן בעלייה. אומרת לנו התורה, אבל אם קורבן עולה לא נכנסים לקודש הקודשים. איזה דמים הכהן הגדול היה מזה בקודש הקודשים? רק קורבן, פר של הכהן הגדול ושעיר חטאת. חטאת של הכהן הגדול וחטאת של עם ישראל. עם קורבן חטאת אפשר להיכנס לקודש הקודשים. זה הרי דברים מאוד מאוד עמוקים, בוא נתבונן בהם קצת בדברים האלה. כמובן שכל יהודי, ואנחנו יודעים, כל ההשתדלות שלנו, סור מרע ועשה טוב. אנחנו לא רוצים חטאים, אנחנו לא רוצים עוונות, עד רבה, אנחנו עושים את כל ההשתדלות, לא ליפול, לא לחטוא ולא לקלקל. אבל אם קרה שאדם נפל, או שכבר נדבר על החטאים שהיו בעבר, שנפלנו בעבר, כי בעזרת השם, מהיום בלילה, אף יהודי לא יקשה יותר לעולם ועד. יבוא משיח צדקנו, יגאל אותנו, לא יהיו יותר חטאים. אז אנחנו לומדים רק מה שהיה, אנחנו לומדים היסטוריה, מה שהיה בהיסטוריה. אז אנחנו לומדים, כשיש חטא ואדם חוזר בתשובה, אז אפשר להיכנס לקודש הקודשים. מדוע? כי כל נפילה וכל שבירה של האדם, כל נפילה וכל שבירה של האדם, כולל כל אבון של האדם, ברגע שאדם חוזר בתשובה, ברגע שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אבל אני לא רוצה את החטאים, לא רוצה את התאוות, אני רוצה אותך, מיד באותו רגע מתגלה תורה חדשה בשמיים. תורה חדשה יורדת, שזה הסוד של השבירה של הלוחות שמגלה את בראשית מאמר סתום. אז זה התגלה למשה רבנו בחטא העגל. לכן שמשה רבנו שבר את הלוחות, הוא אמר, אני יודע. הוא אמר לעם ישראל, אני אוהב אתכם, אתם יודעים כמה אני אוהב אתכם. אני אוהב אתכם אהבה נצחית, אבל אתם חייבים, עכשיו התגלה לי, שאתם חייבים 4,000 שנה, פחות קצת, 3,800 שנה, מחטא העגל עד ביאת משיח צדקנו, אתם חייבים ליפול ולעבור עליכם מה שיעבור עליכם, אבל תחזיקו את עצמכם חזק, תתקשרו איתי עם הצדיקים האמיתיים שיש בכל דור ודור, ותלכו בדרך הזאתי, אז על ידי זה אני מבטיח לכם שעכשיו אתם תגלו תורה חדשה לגמרי, שאפילו 40 יום 40 לילה שהייתי בהר סיני בלוחות הראשונים ועדיין לא היה את חטא העגל, לא יכולתי לקבל את התורה הזאתי. איזה תורה? שאין שום יוש בעולם כלל, ומתגלה בראשית מאמר. אז כל הזמן מתגלים השגות וסודות חדשים לגמרי, דווקא מתוך השבירה והנפילה. כשאנחנו זוכים להחזיק בנקודה הזאת, אז אנחנו צריכים לדעת שכפשוטו, שאדם מחזיק מעמד, כפשוטו, מה שיעבור על האדם, הכל יתהפך לטובה, אם נזכה להחזיק בנקודה הזאת. כי באמת, באמת אין שום יוש בעולם כלל. רבי נחמן מברסלב, שהוא אמר אין שום יוש בעולם כלל, הוא לא אמר איזה לשון מיליצית, הוא כותב איזה שיר שזה מאוד יפה, אין שום יוש בעולם כלל. רבי נחמן מברסלב גילה לנו יסוד עמוק מאוד בהנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את נשמות ישראל, שאפילו תרדו לאן שתרדו, תשברו במה שתשברו, ברגע שאתם חוזרים אל הנקודה של האמונה, הנקודה של הרצונות, אל הנקודה של ההתקשרות עם הקדוש ברוך הוא, מיד אתם הופכים את הכל לטובה. זה, על פי זה אני אגיד לכם איזה רמז שמצאו בברסלב. אתם יודעים, אני לא יודע אם אתם מכירים את ברסלב, אבל הם דורשים את כל התורה לרבי נחמן מברסלב. זה כזה נקודה יש. אבל באמת זה דרש לא פשוט. זה רמז לא פשוט. שמשה רבנו גילה את הסוד הזה, הרף ממני והשמידם, שהקדוש ברוך הוא גילה לו את התורה הזאת, מה הוא אמר מיד לקדוש ברוך הוא? הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם תישא חטאתם ואם אין מכן אינה מספרך. מה הפירוש של הפסוק הזה? פשט הפסוק. אם תישא חטאתם, אם אתה סולח להם, אתה ואני הסתדרנו, הכל ממשיך כרגיל. ואם אין, אם אתה לא סולח להם, מכן אינה מספרך אשר כתבת. לא רוצה להיות כתוב בספר התורה. אני לא רוצה להיות כתוב בספר התורה. שימו לב לדבר מאוד מעניין. ואם
ואם עין מכנינה, בוא נלך, ואם עין מכנינה, ארבע מילים, נכון? יש לנו פה ארבע מילים. ניקח מהמילה נה, נלך מהסוף להתחלה, אות אחרי אות. מה נאמר שמה? לא נחמן, אני נחמן. כתוב שמה, אפשר לראות את זה, ואם עין מכנינה, כתוב שמה אות אחרי האות, אחורנית, שצריך גם להבין למה זה באחורנית, אני נחמן כתוב בתורה, אני נחמן. תגיד, אסור לנו להגיד על שום דבר בתורה שזה מקרה, כי התורה זה תורה אלוקית, זה הכל בהשגחה פרטית. אבל אם רוצים לחזק את הנקודה, אז בואו ניקח את הראשי תיבות, ואם עין מכנינה. בפסוק הזה שכתוב, אני נחמן, מה זה ואם עין מכנינה, מה זה הראשי תיבות? מה זה? אומן. אני נחמן מאובן. זה כתוב, איפה זה כתוב? באותו מקום שמשה רבנו גילה את הסוד של אין שום יוש בעולם כלל. שם כתוב אני נחמן מאומן. זה פלא גדול. זה באמת לא דבר פשוט, כזה צירוף. כי אנחנו יודעים שאסור לנו להגיד על התורה שזה מקרה. כי אין בתורה אסור להגיד שזה מקרה. ועוד צירוף כזה. כי שם אומר רבנו הארי הקדוש, פה אני אגיד את זה ממש מאוד בקצרה, כי זה דבר עמוק. רבנו הארי הקדוש אומר, שכל צדיק שפועל פעולה בעולם הזה, כשהוא עוזב את העולם, אז זה ידוע, הוא ממשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כפי שהוא עבד את הקדוש ברוך הוא בחייו. זה דבר מאוד מאוד ידוע. זה הדבר, הנקודה הזאת. כמו שרבנו הארי מגלה את זה על הרבה צדיקים. שאל על, אומר על בניהו בן יהוידע, שהבן איש חי מאוד הרגיש קשר איתו. אז אומר על בניהו בן יהוידע, שהיה עוסק בחייו, בכוונות וייחודים. הוא אומר, ועדיין, עד היום הזה, ככה רבנו הארי כותב, עד היום הוא ראש של המכוונים והמייחדים למעלה. כי הצדיק, מה שהצדיק עובד בעולם הזה, העבודה שלו נשארת גם אחר כך. הוא ממשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. זה הבחינה שחזל אומרים, לצדיקים אין מנוחה. עד הרבה, הם שמחים בזה, כן? הם ממשיכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו הארי הקדוש, אבל צריך לדעת, גם לפני שנשמת הצדיק בא לעולם, כבר פעולתה קיימת. לא באותה בחינה. כפי שפעולתה קיימת אחרי שהוא היה בעולם, אבל מכיוון שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שהצדיק יפעל את מה שהוא פעל, לכן הנשמה של הצדיק פועלת עוד טרם שהוא בא לעולם. אז אומר רבנו הארי, אז אנחנו אומרים, אם יש הסכמה, בסדר, אם לא מסכימים, אנחנו מוכנים שלא. אנחנו אומרים את זה על דרך האפשר. שמשה רבנו שמע את הנקודה הזאת, ערף ממני והשמידם, אתה אומר שאין שום יוש בעולם כלל. מיד הוא אמר לקדוש ברוך הוא, מי גילה את זה? מי זה? הוא אמר לו, יהיה עוד לדורות, רבי נחמן מברסלב, הוא גילה את זה. מיד אמר משה רבנו, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבכל הדורות, בפרט עם רבי נחמן מברסלב. אמר, אם כך, תמחה לעם ישראל, תסלח לעם ישראל. מיד הייתה הסליחה. זה אנחנו אמרנו במאמר מוסגר. מקבלים, מקבלים, לא, לא. אבל אין לנו ראייה מוחלטת לזה. אבל הנקודה הזאת היא שמשה רבנו גילה לנו דבר גדול מאוד. הצעה. כל שבירה היא לטובה. כל שבירה אפשר להפוך אותה לעלייה רוחנית. לא נכשל דוד, אלא להורות תשובה ליחיד. כי דוד, מה דוד עשה? הקים, חזל אומרים, הקים עולה של תשובה. הפירוש הפשוט, הקים עולה של תשובה, הוא גילה את כל הסוד, עול, מלשון עבודת התשובה. הקים, הוא גילה את עבודת התשובה. אבל ראיתי שדורשים את זה, הקים עולה של תשובה, הוא הקים את העלייה של התשובה. הוא גילה איך כל בעל תשובה, עד כמה יכול לעלות הבעל תשובה, אם ידע את הנקודה הזאת. עכשיו, זה סוף התורה, ותחילת התורה. בראשית לעיני כל ישראל, מה שדיברנו. נסתכל איך התורה מתחילה, אמרנו בראשית. איך חומש בראשית מסתיים? חומש בראשית מסתיים, ופסוק מאוד מאוד חשוב, שלא שמים לב לזה בדרך כלל. אז אם נסתכל, התורה מסתיימת, החומש בראשית מסיים, והיה שם בארון במצרים. וימת יוסף בן 110 שנים, והיה שם בארון בארץ מצרים. מה זה הארון בארץ מצרים? וימת יוסף בן 110 שנים, והכנתו אותו ואיסם בארון במצרים. שימו לב, מה זה ארון במצרים? אומר רבי נתן בלקוטי הלכות, זה הקבר של הצדיק.
זה הקבר של יוסף הצדיק. והישם בארון, התורה מסיימת בקבר של הצדיק. הרי אומר רבי צדוק, צריך לדרוש תחילת חומש וסוף חומש. אומר דבר נפלא מאוד, שנשמות ישראל, הרי פה מתחילה הגלות, גלות מצרים. ידוע שגלות מצרים זה השורש של כל הגלויות, של כל הדורות. אומר רבי נתן בספר ליקוטי הלכות, שפה התורה רמזה לנו רמז גדול מאוד. מה מחזיק אותנו בגלות? דיברנו איזה דעת, איך להסתכל על הדברים. מי נותן לנו את הכוח? קודם הציענו בשם הזוהר הקדוש, שזה משה רבנו. פה התורה מגלה לנו עוד דבר. הקבר של הצדיק נמצא עם ישראל בתוך גלות מצרים. בכל הגלויות הצדיק נמצא איתנו. לכן, אם אנחנו נתבונן ונראה שצדיקים גדולים מאוד, צדיקים גדולים מאוד, בכל הדורות, תמיד הם נמצאים במקומות של טומאה מאוד חזקה. משה רבנו, ויקברו את משה בגיא מול בית פאור, אומרים חז"ל, למה במקום הזה קבור משה רבנו? שיש בבית פאור, זה טומאה מאוד מאוד חזקה, שכל שנה, יש לה יום אחד בשנה, שהיא רוצה לצאת, ואם היא הייתה יכולה לצאת, היא הייתה מחריבה את העולם בכוח הטומאה שלה. וכשהיא יוצאת, היא רואה את הקבר של משה רבנו, מיד חוזרת ושוקעת. משה רבנו מציל אותנו מהטומאה הזאת. האבות הקדושים, שימו לב איפה הם נמצאים, בחברון. בחברון זה מקום קדוש ביותר, אבל שימו לב איך הקליפה סביב. סביב רשעים יהלכון. הקליפה נמצאת, יוסף הצדיק, איפה הוא נמצא? בשכם, שכיחי רוצחים, כל הטומאות של העולם נמצאים בשכם. ואומר המאור והשמש בפרשת וישב, שבשכם יש את סוד הניצוצות הכי גבוהים, שהתבררו ניצוצות שכם, תבוא הגאולה. כך אומר המאור בשמש בפרשת וישב. לכן הקליפה כל כך חזקה שמה. רש"י אומר שכיחי רוצחים שמה, בגלל גודל הקדושה שיש שמה. קבר דוד המלך, איפה הוא נמצא? כנסייה. עכשיו, לפני הגאולה, מי רבים האלה? הקליפה הכי גדולה בעולם, הנצרות, רבה על השטח של דוד המלך. למה? הם לא יודעים למה. אבל הם מרגישים את הרצון לינוק מהמקום הזה. הבעל שם טוב, מז'יבוש, הגאון מווילנה, בווילנה, רבי נחמן מברסלב באומן, מי שהיה באומן יודע שזה סוף כל כל הירידות זה שמה באומן, שמה זה המקום הכי נמוך. הצדיקים נמצאים איתנו בתוך הגלות ושוברים את כוחות הטומאה בתוך הגלויות, ועל ידי ההתחברות שלנו והתקשרות שלנו עם הצדיקים, וזה סוף חומש בראשית. חומש בראשית, אמרנו התחלה, זה כל בריאת העולם זה לגלות בראשית מאמר סתום. התורה תהיה סתומה, יהיה חלקים תמיד סתומים, ותמיד עם ישראל צריך לגלות את זה. אמרנו קודם על ידי ירידות ושבירות. אנחנו מגלים סודות התורה, יכולים לעלות מעלה מעלה. איך נקבל את הכוח? והישם בארון במצרים. על ידי שאנחנו זוכים להתחבר עם הצדיקים, החיים והמתים, עד שהצדיקים לא מתים, רק הם נקראים מתים. על ידי התחברות איתם, אנחנו כל הזמן זוכים להחזיק את הנקודה של בראשית מאמר סתום. כל הזמן להתחבר עם הבראשית מאמר סתום. עכשיו נראה עוד נקודה אחת, שקשורה לכל זה, אבל זה עוד עניין. נלמד קצת חומש. נלמד את חומש. יש פה אולי את הפסוקים, את הפרשייה, הכי גדולה בכל התורה. חטא אדם הראשון. בוא נתבונן קצת איך זה. רבנו אריה הקדוש אומר, וכמה שנדבר, וכמה שנגלה סודות והבנות, פשט רמש דרש סוד בחטא אדם הראשון, עדיין לא ניגע בעומק העניין. כי באמת חטא אדם הראשון זה סודות נוראים מאוד מאוד, חטא אדם הראשון. עכשיו נתבונן בנקודה אחת, איזושהי הבנה אחת בחטא אדם הראשון. האישה יצאה לטייל בגן, פגש אותה הנחש, ואמרה, התחיל להכנס אותה לשיחה. היא אמרה לו, מפרי העץ אשר בתוך הגן, לא תאכלו ממנו ולא תיגעו פן תמותו. אז אנחנו יודעים, האדם הראשון רצה להזהיר את האישה, ראה שכבר אז הוא ראה שהיא קלה דעת, אמר לה, אל תאכלי ואל תגיעי גם. הנחש תפס פה פתח, התחיל להיכנס איתה בשיחה. אמר לה הנחש, ויאמר הנחש של האישה, לא מות תמותון, אתם לא תמותו. הוא סותר את דברי הקדוש ברוך הוא. כי יודע אלוהים, כי ביום אוכלכם ממנו, ונפקחו עיניכם, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. מה הוא אומר להם פה הנחש? בוא נסתכל רש"י. רש"י מסביר לנו את התורה, בוא נראה מה שרש"י אומר לה. מה רש"י אומר?
אומר רשי, כי יודע אלוהים כי ביום אכלכם ממנו, והייתם כאלוקים, כל אומן שונא את בני אמונתו. מן העץ אכל הוא ברא את העולם. עכשיו הנחש בא לגלות, הוא בא ללמד את חווה סודות. הוא אומר לה, בואי אני אלמד אותך סודות. תדעי לך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אכל מעץ הדעת טוב ורע וברא את העולם. מאוד מעניין. אם הוא אכל מעץ הדעת וברא את העולם, מתי נברא עץ הדעת עצמו? שאלה, אנחנו לא מבינים. הנחש, מה אתה אומר? עץ הדעת עצמו מתי בראת? מתי ברא הקדוש ברוך הוא? שאלה. דבר נוסף, אתה בא לחווה ואתה אומר לה, הקדוש ברוך הוא, יש לו תכונות, יש תכונות, חז"ל גילו לנו, יש תכונות אנושיות. כל אומן שונא בני אמונתו. אתה מייחס לקדוש ברוך הוא תכונות אנושיות? אתה בא עכשיו לשקר את אדם וחווה, להגיד להם, כמו שבן אדם, שיהיה לו יצר, אחרי שתאכלו ממנו, יהיה לו יצרה, ואומן שונא את בני אמונתו, כך גם הקדוש ברוך הוא שונא את בני אמונתו? שמע, אתה בא לספר את כאלה סיפורים לאדם וחווה, אתה בא לספר כאלה סיפורים על הקדוש ברוך הוא? בוא נראה בהמשך. ונפקחו עיניכם והייתם כאלוהים. מה זה והייתם כאלוהים? מה הפירוש המילים האלה כאלה, והייתם כאלוהים? אומר רשי, יוצרי עולמות. תשמע, אומר, הנחש עכשיו הוא מסביר לחווה. חווה, אם תאכלי מעץ הדעת, טוב ורע, שהקדוש ברוך הוא אמר לכם לא לאכול, תהיו כמוהו, תהיו, אתם יוצרי עולמות. מה זה יוצרי עולמות? בלשון הראשונים, יוצרי עולמות, הכוונה תבראו עולמות. אתם תבראו עולמות כמו הקדוש ברוך הוא. תשמעי, חווה, תעשי עבירה, אז את תהיי כמו הקדוש ברוך הוא, תבראי עולמות. עכשיו בוא נתבונן קצת, בוא נתבונן. אדם וחווה עכשיו נבראו. זה שעה אחרי בריאת אדם וחווה. הם נבראו כבר שלמים. באיזה מדרגה נבראו אדם וחווה? באיזה מדרגה רוחנית היו אדם וחווה? אומר רבנו אריה הקדוש בספר הליקוטים ובשאר הפסוקים, פרשת בראשית ובעץ חיים, אומר, שום נברא לא השיג את ההשגות של אדם וחווה כשהם נבראו. גם משה רבנו לא השיג את ההשגות של אדם וחווה כשהם נבראו. לא היה להם גוף, הגוף שלהם היה בכלל גוף רוחני מעולם היצירה. האדם, אומר רבנו אריה הקדוש, אדם ראה בחוכמה דאצילות, חווה ראתה בבינה דאצילות. המלאך רזיאל, כתוב במדרש תלפיות, איך שהם נבראו, המלאך רזיאל ירד עם ספר היצירה, לימד את אדם וחווה את כל סודות הבריאה, משורשם העליון ביותר, עד סוף כל העולמות. ראה את כל הדורות, ידע בכל דבר ודבר את שורשו הרוחני, לכן קרא שמות. אדם וחווה בכזה מדרגה רוחנית, הקדוש, הנחש בא ועכשיו מדבר איתה כאלה שטויות, אומר לה, תשמעי, תבראי, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מעץ הדעת. הם לא יודעים איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? מה שכל גילויי רבנו הארי והרשש, כל זה אדם וחווה ידעו ועוד הרבה יותר ידעו מזה. עכשיו אתה בא ומספר להם, הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע וברא את העולמות. איזה מה, אתה בא לספר להם, למי אתה בא לספר את הסיפורים האלה? היום תבוא לבחור שקצת לומד חומש, קצת לומד משנה וגמרה. מישהו יאמין, מישהו יאמין לכאלה שטויות לכאורה? ולא רק זה, אומר להם. ותדעו לכם, למה הוא לא רוצה? כי האומן שונא את בני אומנותו. ואני אומר לכם, אומר הנחש, בוא נגלה לך סוד. ואתם, אם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, אתם תהיו בעצמכם כמו הקדוש ברוך הוא, תברו עולמות. אדם וחווה מקבלים את הטענה של הנחש. וחוטים בחטא עץ הדעת טוב ורע. אוכלים מהעץ הזה. איך אפשר להבין את זה? איך אפשר להבין ששתי צדיקים, אדם וחווה, רואים מסוף העולם ועד קצו, רואים את כל העולמות, אדם בחוכמה דאצילות, חווה בבינה דאצילות, מקבלים את השטויות האלה שהחווה, שהנחש אומר להם? איך יכול להיות כזה דבר? איך יכול להיות כזה דבר? הרשי הזה, זה הרשי הכי קשה בכל החומש. להסביר ככה, זה הרשי הכי קשה. השאלות שעוררנו, זה רק לעורר אותנו להבין שאין הדברים כפשוטם. אנחנו לא, ודאי שזה לא זאת כוונת הדברים. רק רצינו, מתוך הקושיות, רצינו לחדד את זה שלא יכול להיות בשום פנים ואופן, בשום צעד, שזה פשט הדברים. בוודאי שמסתתר פה נקודות מאוד מאוד עמוקות. וכל הקושיות האלה רק לעורר אותנו להבין ולהתבונן בעומקם של הדברים. כי זה לא יכול להיות הפירוש בשום פנים ואופן. לא יכול להיות שהנחש אמר את זה, לא יכול להיות שחווה קיבלה את זה, ואדם, ולא יכול להיות שרשי התכוון לזה. זה הכוונה של הדברים. עכשיו נתבונן קצת, נתבונן באמת בעומקם של הדברים. כי השאלות היו רק לעורר, להתבונן בעומקם של הדברים. שפשט הדברים ודאי לא יכול להיות.
מה עומק הדברים? שאדם, אמרנו שאדם וחווה נבראו, אדם וחווה ראו מסוף העולם ועד קצהו. הם ראו את כל הדורות ואת כל העולמות. ואומר הרמח"ל, אדם הראשון ראה את שני יסודות גדולים מאוד בבריאת העולם. היסודות האלה, הרמח"ל מסביר, יסוד אחד נקרא כתר, יסוד אחד נקרא חוכמה. הכתר זה מהלך אחד בבריאת העולם. החוכמה זה מהלך אחר בבריאת העולם. והאדם הראשון היה לו, הבחירה של אדם הראשון הייתה לבחור באיזה דרך הקדוש ברוך הוא יביא את העולם לתיקונו. האם בדרך הכתר או בדרך החוכמה. זה היה הבחירה של אדם הראשון. ומה היה, מה זה הכתר ומה זה החוכמה? אומר הרמח"ל, כתר פירושו דבר שאדם הראשון לא יאכל מעץ הדעת טוב ורע עד כניסת השבת. בסך הכל עוד שעתיים, אל תאכל מעץ הדעת טוב ורע, עוד שעתיים. בכניסת השבת, הקידוש, אתה תקדש את פרשת בראשית, על מה תקדש? על עץ הדעת טוב ורע. כי ברגע שנכנסת שבת אתה יכול לאכול מעץ הדעת טוב ורע. אין יותר קלקול, אין רע. עץ הדעת טוב ורע מתהפך להיות עץ הדעת טוב. הוא נכלל בעץ החיים, אין רע בבריאה. כל מה שאתה צריך לעשות זה לחכות שעתיים לכניסת השבת, אין שום חטא יותר, אין שום אבון, כל העולמות, הכל מגיע לתיקון שלו. כל הבחירה הייתה שעתיים. זה דרך אחת. זה נקרא דרך הכתר. אומר הרמח"ל, אבל אדם הראשון ראה גם שיש דרך החוכמה. ודרך החוכמה זה שאדם הראשון יאכל מעץ הדעת טוב ורע. והוא ידע שהוא יוריד את העולמות לששת אלפים שנה של שבירות ושל ירידות, של גלויות, של כל מה שעובר עלינו, וזה נקרא דרך החוכמה. לאדם הראשון היה ניסיון באיזה דרך לבחור להביא את העולם לתיקונו. האם בדרך הכתר או בדרך החוכמה? שואלים שאלה, אז איזה ניסיון יש פה? למה שהוא יבחר בדבר הזה? למה שאדם הראשון בכלל יבחר בדרך הזאת? תבחר בדרך של כתר. בעוד שעתיים, זהו, עושים סעודת לוויתן בגן עדן. כל הנשמות נולדות מיד לעולם, כי אז היה... כל הנשמות יבואו לעולם, הכל, אנחנו כבר היינו בגן עדן לפני 5775 שנה. מה צריך את כל זה? כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד. ואדם הראשון ידע שאם הוא יבחר בדרך החוכמה, נכון, זה דרך קשה, זה גלויות, זה צער, זה איסורים, אבל בסופו של דבר העולם יבוא לעילוי הרבה יותר גדול דווקא בגלל הירידות האלה. כי ההסתרה, נחזור למה שדיברנו קודם, כי ההסתרה גורמת לגילוי, ואם יהיה 6,000 שנה של גילוי, של הסתרות ושל ניסיונות ושל איסורים, העולם יהיה בעילוי הרבה יותר גדול. עכשיו על פי זה בוא נתבונן מה הנחש אמר לה. אומר לה, מעץ הדעת טוב ורע ברא את העולמות, ברא את העולם. מה הוא ברא בעץ הדעת טוב ורע? לא את הבריאה. הנחש אמר לה את העולם. מה הוא ברא בעץ הדעת טוב ורע? את העולם, את העלמה, את ההסתרת פנים הוא ברא בעץ הדעת טוב ורע. ואם אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, אתם תהיו בוראים ויוצרים עולמות. מה הכוונה בוראים ויוצרים עולמות? עולמות מלשון העלמות. אתם תבראו העלמות, הסתרות פנים. ואני אומר לכם, אומר הנחש לחווה, ואני אומר לכם, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא רוצה שתבחרו בדרך הזאת. אתם באמת, באמת, אם אתם תלכו בדרך הזאת, בפנימיות של הרצות של הקדוש ברוך הוא רוצה שאתם תבחרו בדרך הקשה, כדי שהוא יוכל בסוף לגלות יותר גילויים, יותר השגות, יותר תורה, ושכר יותר גדול. אז למה הוא לא ציווה עלינו לאכול מעץ הדעת? אומר רבי נחמן מברסלב בספר שיחות הר"ן, לא מצווים על מסירות נפש. לרדת ל-6,000 שנה של הסתרות, של גלויות, זה מסירות נפש. אומר להם הנחש, כבר לימד אותם שיחות הר"ן, הקדוש ברוך הוא לא מצווה על מסירות נפש. הוא אמר לכם, אל תבחרו, תבחרו בדרך הקלה. אבל אני אומר לכם שפנימיות הרצון של הקדוש ברוך הוא, שתבחרו בדרך הקשה, שתאכלו מעץ הדעת, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע, ותבראו עולמות, תבראו הסתרות ועלמות וירידות, ועל ידי זה העולם יבוא לעילוי הרבה יותר גדול. אומר המדרש תלפיות, דבר נורא, אתם יודעים מי זה המדרש תלפיות? המדרש תלפיות זה הסבא של רבי חיים הכהן, החלבן, זה סבא שלו. סבא של הסבא שלו זה המדרש תלפיות. שבט מוסר, כתב את זה. אומר המדרש של פיות דבר נורא. אומר, ואני רוצה להגיד לכם סוד, ועד היום אנחנו לא יודעים אם הוא צדק או לא צדק. כי אנחנו באמת, גם אנחנו אין לנו תשובה. וזה מחלוקת גדולה מאוד בגדולי ישראל. האם אדם הראשון צדק או לא צדק? אומר, אחד מגדולי המקובלים בתקופת הבן איש חי,
הרב פתיה. הרב פתיה אחד מגדולי מקובלים, והוא כתב ספר שנקרא בית לחם יהודה. הספר בית לחם יהודה זה אחד הפירושים העמוקים על עץ חיים של רבנו אריה הקדוש. והוא כותב שם, כותב בתחילת הפירוש שלו, ממש בהתחלה, שתי שורות הוא כותב. הוא אומר, ויש לי ראיה מוכרחת, כך הוא אומר, ויש לי ראיה מוכרחת מעץ חיים של רבנו אריה, שחטא אדם הראשון היה באונס. למה היה באונס? היה באונס כי הקדוש ברוך הוא הראה לו, יש פה דרך קשה, אבל הדרך קשה הזאת תביא לאין סוף עילוי לכל העולמות. אז זה היה אונס שאדם הראשון ודאי בחר בדרך הזאת. אני רוצה לספר לכם דבר מעניין, וזה נסיים. אחד מגדולי המקובלים בחסידות היה הרבי מקומרנה. רבי יצחק אייזיק מקומרנה. הוא כתב פירוש מאוד גדול שנקרא היכל הברכה על החומש, ועוד ספר אחד שנקרא זוהר חי, הוא מפרש את הזוהר. בספר זוהר חי, פרשת בראשית, אומר הרבי מקומרנה, ואני עכשיו אפרש לכם את חטא אדם הראשון ואמליץ עליו טוב. אמליץ עליו טוב. ואז הוא בדרכו, הוא מוצא הרבה פירושים על אדם הראשון, שאדם הראשון לא כל כך אשם בחטא הזה. דרך דומה, קצת למה שהלכנו עכשיו. לא בדיוק, אבל דרך דומה. אומר הרבי, ומסיים הרבי מקומרנה את הפירוש שלו, והוא אומר, וודאי לי וברור לי, שבשעה שאזוב את העולם, יבוא אליי האדם הראשון וינשק אותי על המצח, על זה שלימדתי עליו זכות. ככה מסיים הרבי מקומרנה. עכשיו, כל מה שדיברנו עכשיו, זה לגעת קצת בנקודה הזאת. זה לא עכשיו ש... כמו שרבנו ארי אומר, לא נשיג בעולם הזה את חטא אדם הראשון, רק לעתיד לבוא. וכל מה שאנחנו מדברים זה על היבטים מסוימים רק. זה רק היבט מסוים בחטא אדם הראשון, זה להסביר לנו שבעצם הייתה פה, בחטא אדם הראשון, היה פה הרבה כוונה לשם שמיים. זה מה שרצינו רק להעיר את הנקודה הזאת, ובזה גם זה מקושר לעיני כל ישראל, סוד השבירות, שזה מגלה את בראשית מאמר סתום. שכל החטא היה כדי שיהיה את השבירות האלה. אז זה רק מה שאנחנו, הלכה למעשה, בזה נסיים, הלכה למעשה, גם אנחנו צריכים להתחזק, שלא להישבר מכל מה שעובר עלינו, ואדרבה, ובכוח משה רבנו, בכוח הצדיקים האמיתיים, הכל יתהפך לטובה. עכשיו אנחנו נמצאים בשנה מאוד מאוד גדולה, שנה מאוד גדולה, שראיתי בשם הבעל התניא, אבל מביא את זה, אם אתם שמעתם, יש בירושלים צדיק מאוד גדול בשם הרב מורגנשטרן, אחד מגדולי המקובלים בדור. אז זה אומר הרב מורגנשטרן, שכתוב בפרשת תרומה, שיספו את התרומה, נשאר למשה רבנו 1775 שקלים שמהם הוא עשה ווים לעמודים. ואת ה-1700 ואת ה-1770 עשה ווים לעמודים. אומר הרב מורגנשטיין בשם הבעל התניא, אומר שהבעל התניא היה קורא את הפסוק הזה, היה בוכה. בוכה, ככה כותב את זה. הוא היה בוכה. מדוע היה בוכה? מכיוון שהבעל התניא ראה שבפסוק הזה יש את כל סודות הגאולה. תאריך הגאולה נמצא בפסוק הזה. עכשיו, אנחנו לא, אסור לחשב קיצים, רק אנחנו מדברים על דרך האפשר, רמזים. ה-1775, אומר בעל התניא, אלף, זה האלף של הגלות. האלף החמישית זה נקרא, רבנו ארי כותב את זה, זה נקרא האלף של הגלות. ונשאר, חוץ מהאלף של הגלות, עוד 775 שנה. אלף של הגלות זה האלף החמישית, כי זה כנגד ספירת ההוד, וספירת ההוד זה סוד הגלות, אז הגלות זה האלף השנה של החמישית, זה נקרא אלף. אבל, אומר בעל התניא, אבל בפסוק הזה נרמה שנשארו עוד 775 שנה לגלות, ואז יעשו ווים לעמודים. מה זה ווים לעמודים? עמודים זה נצח והוד, שזה סוד התגלות התורה למטה למטה, ווים זה המשכה, כי וו זה יוד שמתארכת, זה סוד ההמשכה. אז ה-1775 זה ווים לעמודים, שבסוף ה-1775 יעשו ווים לעמודים ויתגלו עד למטה למטה כל סודות התורה ותהיה הגאולה. עכשיו נעשה חשבון איזה שנה זה יוצא. אז אלף אחד זה האלף החמישית, עוד 775 מהאלף השישית. מה זה 775? תשע"ה, השנה שאנחנו נמצאים. כך אומר הרב מורגנשטיין בשם הבעל התניא. אמנם, אנחנו אומרים, אנחנו לא אומרים תאריכים של גאולה, כי באמת, אף אחד לא יודע את התאריך של הגאולה, כי זה הסוד הכמוס ביותר,
רק, אומר הרב מורגנשטרן, על כל פנים אנחנו לומדים מזה, שזה עת רצון מאוד גדולה השנה הזאת. יש לנו עת גדולה, עת רצון מאוד גדולה השנה הזאת. אני רוצה להגיד כמה דברים, מה אנחנו יכולים, כי בוודאי שעם ישראל צריך עכשיו להתחזק מאוד. אנחנו מאוד מאוד צריכים להתחזק. אנחנו רואים מסביב מלחמות, הכל. יש, איך מישהו אמר לי? כל הסימנים לגאולה ישנם. עכשיו אנחנו מחכים לגאולה. סימנים יצאנו ידי חובה. עכשיו אנחנו רוצים כבר את המשיח בעצמו. לא סימנים למשיח, רוצים את המשיח. אבל אנחנו צריכים לעשות פעולות כדי להמשיך את הגאולה. רוצה להגיד לכם משהו. אחד הדברים הגדולים ביותר לגלות את הגאולה, זה לעסוק בהפצה, לגלות לנשמות ישראל את האור של התורה. היום, ברוך השם, עם ישראל פתוח. הלבבות... הלבבות פתוחים. תדעו לכם, הרבה יותר ממה שהעיניים שלנו רואות, הלבבות פתוחים. זה... עכשיו סיפר לי מישהו מהמשפחה, בהקפות שניות בתל אביב, הוא אומר שבשום מקום בארץ היו כאלה הקפות שניות כמו בתל אביב. ברחובות רגדו, במועדונים רגדו, והם אמרו, אנחנו רוקדים לכבוד התורה. אנשים אמרו, חילונים, אנחנו רוקדים לכבוד התורה. מדוע, איך זה יכול להיות? עם ישראל צמא, יש צמאון אדיר, צמאון אדיר. ואני רוצה לגלות לכם גם עוד משהו, שמעתי אחד מהצדיקים של הדור שאמר, שיש עכשיו זכויות עצומות ונוראיות בעם ישראל. כל התשובה, כל התורה, כל ההתחזקות. עכשיו אנחנו, הקדוש ברוך הוא דן אותנו לקו זכות, הוא מסתכל עלינו בעין טובה. אנחנו צריכים לחזק את הנקודה הזאת, לחזק את הזכות בעם ישראל. ואחד הדברים החזקים ביותר, אולי זה הדבר הגדול ביותר, זה לעסוק בהפצת התורה. והלבבות פתוחים. לפני כמה ימים, זה היה בכל המועד סוכות, אז הלכתי עם אשתי, היו צריכים להיות ברוך השם, בדיזינגוף 36. דיזינגוף 36, נפתח שם בית כנסת, היה שם הילולה, שמחת בית השואבה, באו שם ברוך השם, אנשים. זה מי שמכיר את דיזינגוף 36, אז האזור שם זה נקרא בית הבליה. בית הבליה של הסרט רעך. אבל אומר, אחד מגדולי המקובלים, שחללה של גיהנום עתידי להיות גן עדן. אז עברנו ליד היכל התרבות, אז אשתי אמרה לי, תראה מה זה, איזה הסתרה. אמרתי לה, פה זה עוד מאוד, זה יהיה שטיבלך. השטיבלך הכי גדול בתל אביב יהיה היכל התרבות. הבימה, זה יהיה, בהבימה יהיה חדרים ללימוד תורה, והשטיבלך של תל אביב יהיה היכל התרבות. יש שם בניין לסאטמר, לבלז, לליטאים, לספרדים, לברסלב, הכל. מי שירצה, כל הבניינים יהיו שם. 24 שעות יש שם תורה ותפילה, בהיכל התרבות ובבימה. אז מישהו אמר לי, הבימה זה בימה, סוד אור מה, זה סוד הגאולה, הבימה. אז תדעו לכם שבבימה יש את סוד אור הגאולה. אבל כשהלכנו שמה, אתם יודעים מה הרגשנו? אמרתי לאשתי, תדעי לך עוד מעט הגאולה תבוא. אמר לי, למה? תראה איזה הסתרת פנים. אמרתי לה, בגלל זה אמרתי את זה. המציאות שמה, העולם החילוני ריק. אתם יודעים, ריק מכל תוכן. אין כבר שום תוכן. עוד מעט כבר... לא יהיה להם אפילו למה אפילו תאוות כבר לא יהיה להם. לא יהיה להם למה להתאוות. והנשמות מרגישות את זה. יהודי הוא יהודי. כל יהודי הוא נשמה אלוקית. היום הנשמות מרגישות את הריקנות. לכן, העבודה שלנו כל אחד, מה שהוא יכול, לגלות לנשמות ישראל, את הנועם, את הטוב שיש בתורה. לכן, אפשר לעשות עכשיו דבר מאוד גדול. יש פה דיסקים, זה לא הרבה כסף. יש דיסקים, יש גם ספרים. יצא ספר, ערב ראש השנה, צריכים להוציא ספר שנקרא אהבת קדומים, זה כל הפנימיות של אהבת ישראל והקדוש ברוך הוא. כל הסיפור עם הנחה שסיפרנו, זה מובא בספר שם. אבל הספר עם הרבה הרבה יסודות, שהיסוד כל הספר זה לגלות לנשמות ישראל את הקשר הנצחי, את האהבה הגדולה, את האהבה הקדושה שיש בין כל יהודי לקדוש ברוך הוא. עכשיו זה עניין מאוד גדול לעסוק בהפצה, וגם הייתי אומר, מי שיכול, כל אחד המרבה, אחד הממית, זה לא סכומי כסף גדולים, לקחת דיסקים, לקחת ספרים, לעסוק בהפצה. וגם לכוון את כל ההפצה הזאת לעילוי נשמת, תזכיר לי? שלום רוני בן משולם. אפשר לכתוב את זה גם על הספרים, ולכוון בדיסקים. אני רוצה להגיד לכם, אמר לי אחד הצדיקים בדור, אמר, אין זכות יותר גדולה
מאשר לעסוק עכשיו בהפצה של ספרים ושל דיסקים. אתם נותנים דיסק, אתם לא יודעים מה זה עושה. אתם לא מתארים לצלכם כמה פעולות זה פועל. איך הרב שלום אמר? אמר לי לפני כמה שבועות, אמר לי, כל דיסק שאדם מפיץ, יש חדר. ליד הבדיד של מעלה יש חדר, מחסן. שמים שם את הדיסקים. אתה הפצת דיסק, שמו לך את הדיסק הזה, תבוא לבדיד של מעלה, יתחילו להוציא דיסקים מהבדיד של מעלה. בבדיד של מעלה יתחילו להוציא דיסקים. זה נמצא במחסן שם, בדבר הזה. ובאמת, מגודל הפעולות שאנחנו רואים, שקורים מההפצה, צריך לדעת, זה לא דבר פשוט. היום, למה אמרנו על הריקנות? כי הריקנות עושה כלי. יהודי זה יהודי. יהודי יכול להיות בכל המסיבות שבעולם, בכל הטבע שבסיבות הטבע שבעולם, כל הסמים שבעולם, אבל יהודי זה יהודי. הנשמה היהודית לעולם לא מתנתקת מהקדוש ברוך הוא. ובגלל הריקנות, בגלל החלל הפנוי הזה, היום אפשר להאיר. לכן זה אחד הדברים הכי גדולים, השנה הזאת היא להתחזק, לעסוק, גם לעילוי נשמת הנפטר, שבוודאי, זה אין שום ספק, שמיד הוא מרגיש את זה. הפצה לקרב נשמות ישראל, זה מיד, זה פועל מיידית. לעסוק בזה בשביל לקרב את הגאולה, לקרב את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא, ויהי רצון שאנחנו נזכה לראות השנה הזאת, את הגאולה באה ברחמים ובחסדים, שום יהודי לא ייפגע, כל עם ישראל יחזרו בתשובה, בעזרת השם, ואנחנו מחכים שבהיכל התרבות יהיה השטיבלך של תל אביב.